בשונה מהקציצות שאתה הכנת, הם א' תהיינה קציצות עם גבינות, דהיינו חלביות, וגם אלה קציצות שהן לא חלק מתבשיל, אלא הן קציצות שעומדות בפני עצמן, ובאמת קציצות שאני מאוד מחבב, כמו שאמרתי לך, קציצות של לחם. אני לוקח לכאן 5 פרוסות לחם שאני בוצע לחתיכות, ומשרה אותם דווקא בחלב ולא במים, מאחר ואנחנו באמת מדברים על קציצות עתירות גבינה, אז החלב ייתן הרבה טעם. בדיוק, והחלב נותן טעם נהדר, אז אנחנו נשרה את הקציצות, את הלחם שלנו בכוס חלב, ניתן לזה לעמוד רגע קט, וממך אני אבקש בינתיים, יש פה 2 סוגי גבינת קשקבל, שאני מאוד אוהב גבינת קשקבל בכלל ולקציצות האלה בפרט. אתה ברשותך בפומפייה הגסה תגרר אותם לתוך הקערה, שלתוכה אנחנו נרכיב את כל המנה שלנו עוד מעט. אני בינתיים אקצוץ 3 בצלים ירוקים. גם החלק הלבן, גם החלק הירוק, אני מאוד אוהב את החלק הירוק של בצל ירוק. הרבה פעמים אנשים זורקים את החלק הירוק ומשתמשים רק בחלק הלבן, ואני לא ממש מבין למה. בצל ירוק הוא טעים. נהדר, אני נורא... כל כולו. ממש, כל כולו. אני גררתי את הקשקבל. ואני אוסיף לכאן את הבצל הירוק. אתה ברשותך את גבינת פטה שיש לי פה, אנחנו בואו פשוט נפצוע אותה, לפורר אותה. כן, פשוט תפורר אותה לפירורים קטנים. בבקשה, ואני אפורר אותה. גם חצי כוס פטרוזיליה אני אוסיף לכאן. הנה הפטרוזיליה מגיעה לכאן, אפילו לפירורים יותר קטנים אפשר לפורר. יותר קטנים, כמובן, אין בעיה. ואני בינתיים את הלחם ושתי שיני שום אטחן במעבד מזון. אפשר גם בידיים האמת, אבל מעבד מזון עושה את זה יותר אחיד ובוודאי יותר מהר. תוסיף בבקשה מעט מלח כי הגבינות כבר מלוכות, אבל הרבה פלפל כי הן לא מפולפלות לעומת זאת. אני גם אשבור לכאן ביצה אחת. אתה מרשה לי ללוש? בוודאי. אני אוהב ללוש. לושנה. לושנה. אני אוהב ככה להתעסק עם הידיים. לא, בהחלט. זה כיף, תגיד לי אם המרקם להערכתך יהיה צורך בעוד ביצה, ואז אני אוסיף עוד ביצה. כבר אני ארגיש את המרקם. אני חושב שכן. צריך עוד ביצה, זה קצת יבש. ואם יהיה צורך, נוסיף גם מעט מהחלב, אם יהיה צורך. ואני בינתיים מחמם שמן לטיגון. אני כבר אומר לך שאני במקרה הזה, בגלל הגבינות, בגלל עשבי הטיבול שיש כאן, אני דווקא מעדיף שמן זית לצורך העניין. הוא גם יוסיף טעם. הוא גם יוסיף טעם. אני חושב שאני צריך טיפה חלב. טיפה חלב תקבל. אחרת הם יהיו קצת יבשות מדי. בסדר גמור. זהו, נראה לך מספיק, אני אוסיף עוד מעט אפילו. עכשיו, פשוט בידיים רטובות מה שאנחנו נעשה קציצות עגלגלות, שמנמנות ודי שטוחות, נטבול אותם בפירורי הלחם, וכשהשמן יהיה חם אנחנו פשוט נטגן את הקציצות. יש לך פה קערית מים לטבול את הידיים, זה באמת מאוד מקל, תדעו לכם, כל קציצות שאתם מכינים, לא משנה אם הם מבשר, מדגים או מירק, תטבלו את הידיים במים או בשמן, תלוי מה שאתם מעדיפים, זה לא נדבק, ואז הקציצות גם יוצאות תמיד חלקות ומאוד מאוד יפות. נגלה ראשונה מתגנת לעדנות פה, רגע, אני אעשה לי מקום. אני אמשיך. אתה תמשיך, בדיוק. עכשיו, לקציצות האלה אני גם מכין רוטב יוגורט קר, שאני מאוד אוהב את העניין הזה של משהו חם ומשהו קר באותה מנה. אז יש לנו קציצות
חמות עתירות גבינה, ורוטוב יוגורט לימוני חמצמץ נחמד מאוד שאפשר להגיש אותו עם הקציצות, ואפשר גם סתם לזלוף עליהם נניח מיץ לימון אם רוצים, אבל רוטוב יוגורט זה דבר שאני אוהב. בכלל יוגורט זה דבר שאני אוהב. זהו, למעשה המנה שלנו מוכנה, רם. אנחנו רק צריכים מה שנקרא להרכיב אותה להגשה, שזה דבר שאני מאוד מאוד מחבב, עניין ההגשה ובואו קודם נכין את רוטב היוגורט שלנו. אני לוקח לכאן יוגורט, אני מאוד אוהב יוגורט כבשים, אבל כל יוגורט שאתם אוהבים יעשה עבודה טובה. ואני מערבב אותו עם מעט מיץ לימון, ממש מעט מלח ופלפל. מיץ לימון בערך כף אני מניח, לא יותר מזה. ככה, מה שנקרא להדגיש את החמיצות של היוגורט. למרות שליוגורט יש חמיצות טבעית. למרות שליוגורט יש חמיצות טבעית. אני גם אפזר מעט פלפל שחור, אני לא ממליח את היוגורט, ואזלוף שמן זית שהוא חלק מהרוטב שלנו. ועכשיו את הקציצות אנחנו נניח יפה ככה מסביב. תראה איך הן נוטפות גבינה בצידיהן הקציצות. גבינה מומסת כמובן. עכשיו פעם במגזיני בישול של נשים בשנות ה-60 היו מסיימים את המתכון, היו אומרים, היה כתוב תמיד, והגישי לאורחייך. אז והגישו לאורחיכם, מה שנקרא. כן, זה מאוד יפה וגם מגרה. אין ספק. ופה, רם, השארתי אחד לי ואחד לך. בבקשה. תודה רבה. בתיאבון לכם. נהדר. אוקיי, רם, המנה הבאה שאני אכין גם כן מבוססת תרתי משמע על לחם. רק הפעם אנחנו לא נעשה מזה קציצות, לא נרסק ולא מה שנקרא נטחן לו את הצורה, אלא